קול אחר. גוס הרצח, השלכתה אינגל, מטה... הוא אמר לך לא להגיד שלכתה, כבר ארבע פעמים. ילד שבב כולה. כן. רגע, ינקי, אנחנו לא שומעים אותך. תגביר לנו אותו. ינקי? כן, אני שומע. או, עכשיו אנחנו שומעים אותך. גוס הרצח. ברוך השם. א' מטה אוניברסיטס לבית ספר לתקשורס, באוניברסיטת אריאל. אתה דובר יידיש, ינקי? כן, בטח. אתה מדבר יידיש ביום יום? כן, אני מדבר עם הילדים, שהילדים שלי מדברים, אני מדבר בבית יידיש. למה? כי אתם לא רוצים לתמי את שפת הקודש? לא, כי אני רוצה שידעו עוד שפה, שאולי בעוד 20 שנה ידעו עוד שפה. איפה זה יעזור להם? ביידישלנד? יידיש זה שפה רק של סינית. לא, אני אסביר לך, בעוד 20 שנה הבן שלך ישדר בחלל, אבל הם יראינו אותו. טוב, ינקי, על מה אנחנו מדברים היום מהעולם שלך? על ההבדלים בין החסידים לליטאים. חלק עובדים, חלק לומדים, ועל הכעס שהרבה מאוד מהציבור החסידי כעס מאוד בעצם על איזשהו קריקטורה שצילמו, שפרסמו ערב חג שבועות. אופה, מעניין, אני אוהב קריקטורה, דבר אליי. אז זהו, בעיר אלעד, עיר חרדית, ימי יש שם גם, רובה עיר חרדית, ו... יש שם קופת העיר אלעד, כמו שיש קופת העיר בני ברק, אנשים תורמים ואנשי הקופה מחלקים למשפחות נזקקות. אוקיי. Okay. עכשיו הם, בשביל לשכנע את האנשים לתרום, אז הם כל פעם שמים איזה קריטטורה קצת, שתמשוך את התורמים. ילד רעב. כן, משהו דומה. עכשיו הם שמו לפני חג שבועות קריטטורה שבו אברך ליטאי יושב ולומד תורה, זה בעצם הכיף שלו. וככה ברחבות ולידו שלד קטן לא, ולידו אדם חסידי שיושב עם השטריימל שלו וכל השולחן מלא עוגות ופיצוחים ושתייה ובלגנים והוא כאילו לא באמת לומד אלא הוא מתענג מהעולם הזה כי הם רצו להראות לתורמים שיש אנשים שאין להם אוכל, אין להם איך לעשות את החג, אז הם פשוט כדי להסביר לאנשים, אז הם הסבירו שהליטאי, הוא נהנה מהלימוד וקצת ככה בשביל לאכול לזה, אבל החסיד לא באמת לומד, הוא חי את העולם הזה והוא נהנה מהעולם. הוא שבבניק, בקיצור. הוא לא שבבניק, לא. לא, זה לא דוגמה נכונה. הוא פשוט חייב הם יותר בעולם הזה. איפה הימים שהיית מביא לנו לדבר על חלות ויז'ניץ? חכה, טוב, אני צריך ללכת לשם. רגע, אבל מה המטרה של הקריקטורה שאתה בסוף תתאום לליטאים? המטרה שאנשים יתרמו לאנשים, שיראו שיש אנשים שחוגגים את החג בלי אוכל, בלי זה, יש כאלה שאין להם. אז החסידים מאוד מאוד כעסו על כך שציירו אותם כאנשים שרק מעניין אותם אוכל תנים, כן, וכסף ולא אכפת להם בכלל מהתורה אז היה קצת בלגן שם בעיר אלעד מה זה אומר קצת בלגן? מעניין אותי, מה זה? בוא נגיד שהקופה הוציאה הודעה שבה היא מתנצלת והמאייר כתב, הביא תגובה קצת חריפה לאתר בחדרי חרדים איפה שאני עובד כי שם בעצם אנחנו פרסמנו את הכעס של הציבור החסידי על זה הוא אמר שזה לא נכון, זה לא היה בכוונה אבל השיח, זה לא היה בכוונה, פשוט הוא פעם ככה מהר, פעם ככה, אבל השיח ברשת החברתית הייתה שהחסידים הפסיקו לבלבל את המוח, הם פחות מעניין אותם לימוד תורה, הם כולם עם פרייבטים, כולם עם מכוניות, חלקם עם מכוניות... אוי לא, הם עם פרייבטים! וזה לא מעניין אותם כל כך לימוד תורה, הם יכולים קצת להתעצבן, אבל זה נכון. מה לעשות, שמי שמוביל את לימוד התורה בחברה החרדית, זה הציבור הליטאי. רגע, אבל ינקי, גשפטנית. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. תגיד לי, אבל אם שתי משפחות מארחות אותי, אחת חסידית ואחת ליטאית, אם אני רוצה לאכול טוב, למי אני הולך? אם אתה רוצה לאכול טוב, אתה הולך לחסידי, ברור. מה, אצל הליטאי אין מה לאכול, אצל הליטאי שותה מנטה. אז הליטאים לא יכולים ליהנות רק מהחוזקות שלהם ומהדברים החיוביים שלהם. רגע, באיזה קטע? בקטע של אשכנזי? כי גם השניים אשכנזים. לא קשור, לא, רוב רובו של הציבור הליטאי הוא אשכנזי. נו. והוא ציבור שאוהב לסבול והוא מסתגף. הוא לא, אין אצלו, בשולחן שבת זה יותר קטע רוחני, לומדים הרבה, שרים הרבה. אז לא תודה מה שנקרא. אין סלטים, יש סלט? יש סלט, אצל החסידים יש חי סלטים, אצל הליטאים יש סלט חי. איזה ינקי זה. מי זה? הקופירייט שכבה החינן של ישראל. לא, ואני רוצה להגיד לכם שאני דווקא גדלתי בסאטמר, שזה חסידים, והם יודעים ליהנות מהעולם הזה, תשמעו, אז פי עשר משאר החסידויות, וכן, מה לעשות, הם קיבלו סטיגמה של אנשים שפחות, אז אפשר גם לראות את זה, רוב הכוללים הגדולים.
בעולם שבה יושבים אברכים ולומדים הם ליטאים. יש אומנם הרבה חסידים שלומדים, אבל באחוזים הם פחות, הם ממש ממש קצת. בקיצור, לא, לא רק ספרדים אשכנזים זה אצלכם בעיה, גם בתוך האשכנזים יש לכם גם ליטאים. גם בתוך הליטאים, לא, גם בתוך הליטאים יש את הבריסקרים, יש את החזונישניקים, יש את הפלג, יש את אלו שהם, אתם יודעים, יש הרבה בציבור הליטאי שלא משתמשים בחשמל בשבת, רק דרך גנרטור. אוקיי? וגם לא משתמשים במים שעובר במוביל הארצי, בגלל שהמים בשבת, אז כאילו יש להם מים פרטי משלהם. רק שלא יעבירו מים דרך הגנרטור. דרך אגב, כשיש שלושה ימי חג, הגנרטור נגמר, הדלק נגמר, ואז ביום השלישי הם נשארים בלי חשמל. עזה, יופי, ינקי פרבר, רציתי להגיד לך תודה, מאוד מעניין כרגיל. וחשוב להדגיש, אתה יודע, אנחנו נתחיל לקבל עכשיו הרבה סמסים וזה, הגנרטור הוא גוי גמור, כאילו, אף גנרטור לא עובד. כן, הוא גוי, הוא גוי. כל מה שנאמר פה הוא ינקי, ינקי תודה. ינקי תודה. בבקשה, יום טוב. כל אחר.